מסכת נדרים בגרסה, דף צדיק. ושרקי תינה, ועתיה לקמא דרב חיסדא. אמר רבא, מן חכים למי בד, כי המילתה. אילב דרב אחא רב הונא, דגברא רבהו, דקסבר, דחייכי דפליגי רבנן ורבי נתן בהפרה, הכינמי פליגי בשאלה. ורב פאפי אמר מחלוקת בהפרה, דרבי נתן סבר אין הבעל מפר אלא אם כן חל נדר, דכתיב וחפרה הלבנה. ורבנן סברי בעל מפר אף על פי שלא חל נדר, דכתיב מפר מחשבות ערומים. אבל בשאלה דברי הכל אין חכם מתיר כלום, אלא אם כן חל נדר, דכתיב לא יחל דברו. למה מסייע לקונם שאיני נהנה לפלוני, ולמי ששאל עליו נשאל על הראשון ואחר כך נשאל על השני, והיא אמרת נשאל אף על פי שלא חל נדר, איבאי על היי ניתשיל ברישה, איבאי על היי ניתשיל ברישה. ומי ידע אי היי כמה אי היי בתרה, אלא למה מסייע לקונם שאיני נהנה לפלוני, הרי אני נזיר לכששאל עליו נשאל על נדרו, ואחר כך נשאל על נזרו. והיא אמרת נשאל אף על פי שלא חל נדר, איבאי על נדרו איתשיל ברישה, איבאי על נזרו איתשיל ברישה. רבי נתני אמר אבינה אמר לי מרמר, הכי אמר אבוך משמד רב פאפי, מחלוקת בהפרה, אבל בשאלה דברי הכל מפר, ואף על פי שלא חל נדר, דכתיב לא יחל דברו. לממרא דלאו במעשה, מי טבעי קונם שאיני נהנה לפלוני ולמי שנשאל עליו, נשאל על הראשון ואחר כך נשאל על השני. אמי, איבאי על היי ניתשיל ברישה, ואיבאי על היי ניתשיל ברישה. מי יודע היי ראשון והי שני? מי טבעי קונם שאיני נהנה והריני נזיר לכששאל עליו, נשאל על נדרו ואחר כך נשאל על נזרו. ואמי, איבאי על נדרו ניתשיל ברישה, ואיבאי על נזרו ניתשיל ברישה. תיובתא מתניתין, בראשונה היו אומרים 3 נשים יוצאות ונוטלות כתובה, האומרת טמאה אני לך, שמיים ביני לבינך, ונטולה אני מן היהודים. חזרו לומר שלא תהא אישה נותנת עיניה באחר ומקלקלת על בעלה. האומרת טמאה אני לך, תביא ראיה לדבריה. השמיים ביני לבינך יעשו דרך בקשה, ונטולה אני מן היהודים יפר לחלקו, ותהא משמשתו, ותהא נטולה מן היהודים. גמרא, איבאיה לו, אמרה לבעלה טמאה אני, מהו שתאכל בתרומה? רב ששת אמר אוכלת, שלא תוציא לעז על בניה. רבא אמר אינה אוכלת, אפשר דאכלה חולין. אמר רבא ומודה רב ששת שאם נתערמלה שאינה אוכלת, מדי הוא טעמה אלא משום תוציא לעז על בניה. נתערמלה ונתגרשה, אמרי השתא דאיתניסה. אמר רב פאפא בדק לן רבא, אשת כהן שנאנסה יש לה כתובה או אין לה כתובה? כיוון דאונס לגבי כהן כרצון לגבי ישראל דמי, אין לה כתובה. או דילמה מצי אמרה לה אנא החזינה.